ככל הנראה נורה טיל RPG על ידי מחבלים לעבר טנק שיבטח את הכוח. ובמקביל לכך עירה פיצוץ של שני מבנים דו-קומתיים. המבנים קרסו כתוצאה מהפיצוץ הזה, בשעה שמרבית הכוח נמצא בתוכם. בתוכם ובסמוך אליהם. המבנים ככל הנראה התפוצצו כתוצאה ממוקשים שכוחותינו התמינו בהם והיו לקראת תהליך של פיצוץ המבנים ותשתיות הטרור במרחב.